קשה לרדת אליך תלמידי היקר להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך ועליך אמרתי מן פרל ווטניאל בזמסיח ועוד קומן חזק ואמץ בעבודתך נא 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 נחמן מאומן נא נא נחמן נחמן מאומן נא נא נחמן נחמן מאומן כבר זה אגלה לך סוד באהוב מלא וגדיש מכאן לכאן צדיק בי צדיק יודקה וחיזור עבודה תבינהו וסימא יוצאים בתמוד יורו שלך מתענה נא נא Nachman Me'uman Na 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 Nachman Nachman Me'uman Na na Nachman Nachman Me'uman Na na Nachman Nachman Me'uman עוד בלבב יש בלבול יש סיכוי שתחזור בעוד גלבול רק אם תגיע איתנו לאומן שם תזכר להיות מעל הזמן עוד לא תקוותנו להתקרב לרבנו להיות באומן על הציון ולזכות להגיד את התיקון להיות באומן על הציון תיקון הכללי זה סוד של הצדיק התיקון הזה כל דין ממתיק את ראש השנה הוא קיבל במתנה כל יהודי אצלו בהמתנה אותו עבדה תקוותם להתקרב לרבנו נא נא נחמן מאוד